שנייה, שנייה עם המעלית. רגע. בוא, קטנצ'י, בוא. אבלה. אל תגיעו, לא עושה כלום. תרחיק אותי, פעלה לא מתאים לי לבוא כאן למכנסת. מוצר, די. מוצרט. כן, הוא היה מכור לבייבי מוצרט, שהוא היה קטן, אז נתתי לו לזרום עם זה, עם השם. זה יפה. כן. מה יש לו ממני? הוא שחק איתך. בוא, הוא עוד שנייה נתן לי ביס למכנסיים ולחדשות לגמרי, אז תמשוך אותי יותר חזק. סליחה? תמשוך את הרצועה יותר חזק אליך, הוא השאיר לי מלא ריר על המכנסיים. אז ירד בכביסה. אתה חושב שאתה חוצפן? לא, ותרגעי, כולה צ'יוואווה, קטן חמוד, תראי אותו. אתם תרגעו, המעלית הזו היא לא שלכם, אלא של כולם, והצ'יוואווה שלך לא תנבח פה ותרייר על עוברי אורח עם זוג מכנסיים שלא ניתן להשיג בחנויות בארץ. אל תקשיב למוצרט, היא לא נחמדה. פשוט חוצפה. ראית? חוסר מודעות. אין, אין, אם יש דבר שמטריף לי את המוח, זה כל האומללים האלה שנכנסים עם הכלבים הגמדים שלנו למעליות ומוציאים עלינו את כל העצבים שלהם. עוד איזה שם הוא בחר לו, מוצרט. אה, זה? הלאה, בגלל הטמבל הזה אני אכלתי את הפדיחה הכי גדולה שאכלתי בחמש שנים האחרונות. לא, מה הוא עשה? יש את הפארק הזה שאני רץ בו קבוע, בין 6-7 בערב. עכשיו יש קטע בפארקים, שתמיד אתה רץ, אתה רואה איזה מישהי שרצה מולך קבוע, באותם שעות. כאילו, יש להם גם את השעות שלהם, בדרך כלל זה אותה שעה. אני רואה איזה מישהי 3 חודשים רצוף, כאילו, שיוצרת מולי, כאילו, היא רצה מולי, כאילו, ואז אני רץ מולה, וכאילו מסתכלת עליי, ואני לא מתחיל איתה, אבל כאילו, יש את הרגע הזה, אתה יודע. וככה כל יום, אני אומר, אולי הפעם היא לא תבוא כל יום, 3 חודשים, אני רואה אותה באותה שעה, באותו מקום, כמו הגורל, כאילו סימן אותנו. ואני רץ מולה, והיא רצה מולי. בסוף, אחרי 3 חודשים, אמרתי, די, מספיק סגר משחקים, אני מתחיל איתה. איך שאני בא להוריד את האוזניות ולהתחיל איתה, פתאום הוא מגיע לי עם המוצרט שלו, הבריח לי את הצורה. ולא אמרת לה כלום? מה רצית שאני אגיד? היית אומר לה שלום, נעים מאוד, אני קוקסינל, ממשיך לרוץ. מה, אבל לא ראית אותו יותר? לא, כבר יום למחרת מצאתי את מי מסלול ריצה חדש. רושם של 3 חודשים הלך לי פרש בגלל פדיחה של צ'יוואבה ונביחה. המדהים הוא שהם גם לא מבינים למה אתה כועס. הם חושבים שכל העולם שייך להם ולגמדים הסעירים שלהם. גם נותנים להם לנבוח, כאילו אין מחר. כן, זה מדהים איך הם מוציאים את כל העצבים של הבעלים הבודדים שלהם על כל העולם. חופשי. דווקא חבל. נשמעה בחורה נחמדה מהסיפור. אל תדאגי, מצאתי בחורה יותר נחמדה מהמסלול ריצה החדש. איזה מסלול? זה שאני רץ בתוך העיר, זה שעובר בין סדרה לסדרה. מה? מה גילית? מישהי מושלמת לסגירת מעגל. מה זאת אומרת? דוג ווקרית, הכי סקסית בשכונה. לא, אחי, תיזהר מהדוג ווקריות האלה, אלה הכי מלוכלכות בעולם. מלוכלכות? כן, אחי, מסתובבות כל היום עם כלבים, שלא תקבל איזה קרטייה על המשמו שלך. יש בזה משהו. לא, דווקא נראית לי אחת שהכלבים מאוד מעריכים אותה. אז זהו, תיזהר מאלה שהכלבים מעריכים אותה, למה אלה הכי מטורללות. דווקא מתאים לי מטורללת, הרבה זמן לא הייתה לי מטורללת, מה רע? איזו סדרה? בן גוריון פינת דיזינגוף. פינת הג'ינס הקצר. אם אין לי מזל, עוד חצי שעה שם, אני בדיוק הולך לשם. אז אני איתך, אחי. גם אני? יאללה. את באה? תלכו אתם לדוג ווקינג, אני חותכת לדוג וושינג. דוג וושינג. ניקו יבש. שיהיה בהצלחה. לא, אבל תהיה רגוע, זה המקום וזה השעה. תגיד, זה לא בנצ'י שם? יאללה, אתם נורא יפים ביחד. וואלה. מה עושה כאן בכזו שעה? מה שאנחנו עושים פה בשעה כזאת, רק עם טיפונית יותר סטייל. איזה סטייל, זה טריק ישן. כן, אבל תראה איך זה עובד לו לממזר. אנחנו לקטלוג. נאור! מה קורה, בנצ'י? מה קורה? מה קורה, שעולה מדבר? מי שמדבר על שועל. ההשקעה הכי טובה שלי אי פעם. כן, אבל זה ישן, בנג'י, זה טריק ישן. ישן, אבל עובד. תאמינו לי, לא צריך לא טינדר, לא פייסבוק, קח לך לברדור תינוק, אתה מסודר. יאו, איזה מתוק! יאו, לאכול אותו, איך קוראים לו? מוקי. איזה חמוד, מה, בן כמה הוא? מחר זה יהיה חודשיים. די, איזה חמוד עליהם בגילאים האלה. נכון. יא, אני יכולה להרים אותו? בכיף. רק בעדינות, טוב? תעשי לי טובה. בטח, בטח. וואי, איזה מתוק, איזה. וואי, וואי, נעים מאוד, מאי. בנג'י. אני יכולה לשוק אותו, בנג'י? מה ששלי שלך. וואי, וואי, מתוק, איך בא לי כאן. האמת, יש לו 2 אחים קטנים שעוד לא נמכרו. נראה לי, הם ישמחו לבעלים מהסוג שלך. יא, טוב, תקשיב. אני מחייקת אליי. שלח לי את הכתובת השעה והמספר, בסדר? יגיע. וואי, תודה. וואי, מתוק, וואי.
לא יאומן. עכשיו, הקטע הוא שכל אחת אומרת בדיוק אותו דבר. זה כאילו אותה בחורה כל הזמן. מה זאת אומרת בדיוק אותו דבר? הנה, הנה, תראה. איזה מתוקי! איכול אתה! איך קוראים לו? מוקי. איזה מוקי מתוקי! בן כמה מוקי הקטן? מחר זה יהיה חודשיים. אין, אפשר למות עליהם. כן. אני יכולה להרים אותו? בכיף. רק בעדינות. טוב, תעשי לי טובה. אוי! איזה מוקי מתוקי! איזה מוקי לאכול אותו! נעים מאוד. מור. בנג'י. אני יכולה לשק אותו? מה ששלי שלך. יואו, איך בא לי גם! האמת שיש לו שני אחים קטנים שעוד לא נמכרו. נראה לי הם ישמחו לבעלים מהסוג שלך. אז אני מחייגת לעצמי. שלח לי רק כתובת שעה ומספר. יגיע. תודה. אין בעד מה. ביי, ביי, ביי. זה לא יאומן. ראיתם? מה זה, מה אתה עושה? אני בודק הפכון תחות הקרובה. תראה, יש לך חנות פה ממש מעבר לפינה, אבל תעשה לי טובה. אם אתה לוקח לברטור, תיקח גם חולצה. איזה חולצה? לקוסט. לקוסט? ניסיתי פעם עם טישרט, זה לא עובד אותו דבר. משהו בלברדור ובתנין מחזיר אותן כמו סרט נע. יואו, איזה מתוקי! איך קוראים לו? מוקי. איזה מוקי מתוקי! בן כמה הוא מוקי הקטן? מחר זה יהיה חודשיים. יואו, אני יכולה להרים אותו? בכיף. רק בעדינות טוב, תעשי לי טובה. אני יכולה לנשק אותו? מה ששלי שלך. יואו, אהבתי גם את החולצה. תודה, תודה. היי. היי, דפי. בוריס, אני משאירה לך פה את המכנסיים האלה. יש לי כאן, אתה רואה, איזה כתם רירי למטה. אני צריכה שתוריד לי את זה. יש לך כלב. בוריס, אני נראה לך טיפוס של כלבים. זה סתם, זה שכן מעצבן עם כלב שכל מה שהוא יודע זה לרייר ולנבוח על כולם. אלה הכים מעצבנים. תספר לי על זה. דפי, תראי, הריר של כלבים כשהוא מעול באוכל הלא טוב שהם אכלו, יכול להיות בעיה, אני לא מבטיח לך כלום, שתדעי לך. לא, לא, בוריס, בוא. זה מכנס דולצ'ה שאני הזמנתי במיוחד מחול. בוריס, אתה אף פעם לא החשפת אותי. אז אתה תעשה מאמץ. יא, זה מוסית, מו. סווטה אומרת שהיא תתגבר. תלכי, תגדרי בעוד 4 שעות, בינתיים נכניס את זה לטורבו, יראה מה שזה יעשה. אולי זה יתגבר על הריר, אה? צ'ו צ'ו צ'ו, זה טוב. חולה עלייך, סווטה. אני איזה שאתה. ביי. ביי, מותק. אני חולה עליה. אז רק תשלח לי עדיין מכתובת היום בשעה, ואני באה אליך לראות. אין שום בעיה. ביי. ביי. מה זה, כמה זמן אתה כבר ככה? מאז שהתגרשתי ומכרתי את הסטארט-אפ. מה אתה אומר, מכרת את החברה? לא רק מכרתי, גם התגרשתי אחלה. נתתי לה את כל מה שהיא רוצה, חזרתי לשוטט כמו מלך על פני האדמה. כן, אבל מאיפה הפאפי, הנוכל? קניתי לילדים לברדורית 3 שנים לפני שהתגרשנו. חודש אחרי הגירושים היא המליטה. אתם קולטים, בתלוש מזונות הראשון ששילמתי לה, קיבלתי 3 גורים בירושה. כן, אבל אמרת שהתגרשת לפני שנה. מה הקשר? אמרת שהוא בן חודשיים. זה לא מהכלבה, זה מכלבה חדשה. איזו כלבה? אני כל 30 יום קונה להם אחת. חשבתי שאני בן זונה. ומה הדיבור הזה עכשיו? למה זה צער בעלי חיים, מה שאתה עושה פה? ומה שהן עושות לנו זה לא צער בעלי חיים? תראה, אפשר להסתובב בעיר הזו, כל הבחורות פה עם ג'ינס קצר. את כן, הדייזי דוק רץ פה חזק. פה דייזי דוק, הדוקסית שלך עכשיו נכנסה לסדרה. וואלה, אהלן. יאללה, מה אתה מחייך כמו איזה ארמומים? גם איתה הספקת להיות? איפה? הלוואי, זאת הדוג ווקרית הכי מבוקשת בשדרה. Welcome to the club. תראה מה זה, איזה תספורת, איזה קעקועים, יא רבי. היא דומה בולאי מהמסטיק עלמה, אה? בוא ננאו, כדאי לך לקחת את הלברדור, יטבע. אני לא צריך שום לברדור, אני פשוט ניגש ושואל. בוא נה, פגר, מה אתה עושה? מה? לא ילך לך ככה עם הדוג ווקרית. אתה סתם תשרוף את עצמך. אז מה אני צריך לעשות? יש לך במקרה איגואנה? מה? חולה על איגואנות המטורללת הזו. איפה אתה יודע? ראיתי אותה פעם הולכת בשדרה, ראתה מישהי עם איגואנה לכתף, כל הפוזה הקשוחה שלה נעלמה בשנייה, כולה נהייתה אור ברווז. אם תיקח איגואנה, תדאג להתעכל בה במקרה ככה בטבעיות, יש מצב שיעבוד לך חזק.
אתה צוחק עליה עכשיו. ככל שהבחורה יותר מיוחדת, ככה החיה שלה יותר מתוסבכת. מה שכן, איתה אל תלבש לקוסט. למה לא? גם תנין, גם איגואנה יכול להיות אגרסיבי מדי. שים חולצה רגילה. איגואנה, אה? איגואנה. לטה? היי, דניב, יא סלט. מה קורה, דניב? הכל טוב? הכל טוב, ברוך השם, יום יום. תגיד, דניב, אתה היית תמיד מסתובב עם איזה איגואנה על הכתף. למה אתה שואל על האיגואנה? פשוט בזמן האחרון לא רואה אותך מסתובב איתה, איפה היא? היא פה איתי כל הזמן. היא פה עכשיו? בטח. איפה היא? תכף אני אביא לך אותה. מתאימה לך. כפרה עליה, תראה כמה שהיא יפה. תגיד, זה לא מסוכן ככה שהיא עולה עם הציפורניים על הכתף, על הראש? לא, זה כמו שאתה מגדל, ככה היא תהיה, היא מחונכת. הלאה, יש לה קטע, זה חיה יפה. מה לך ולאיגואנה? מה לך ולאיגואנה? אני כל החיים גידלתי שממיות, איגואנות, מה לי ולאיגואנה? לא יודע, אני חשבתי ככה אולי לקנות אחת. אל תחרטט אותי, נאור, למה איגואנה? לא יודע, נראה לי יכול להיות קטע להסתובב איתה, אתה יודע, חיית מחמת חמודה כזו, כמו איזה דינוזאור קטן על הכתף. אתה רוצה לנסות אותה עליך? היא לא מסוכנת אבל, נכון? לא, היא לא מסוכנת. איזה... אל תפחד, היא לא תעשה לך שום דבר. מקסימום תקבל כף עם הזנב. וואלה, חמודה, גם יש לה קטע איתי, עם נשקת. וואלה, מתאימה לך, איגואנה, נאור. כמה היא עולה? $5,000. $5,000 לטעה? מה חשבת? יש כאלה בקושי 100 בכל העולם. איך קוראים לה? מטילדה. מטילדה? על שם החברה הראשונה שהייתה לי בצבא. תגיד, יש מצב שאתה מלווה לי את האיגואנה? רק בתנאי אחד. איזה תנאי? שאם פעם אתה קונה איגואנה, אתה קונה ממין זכר. למה מין זכר? למה? אני רוצה להרבות אותה, אני צריך את הביצים של האיגואנה. תהיה רגוע, דלה, לביצים שלי, שלך. ביצים שלך תשאיר לך, אני צריך את הביצים של האיגואנה. בסדר, אני יוצאת לאיזה סיבוב דאווין בסדרה, אני כבר מחזיר. תשמור עליה, יא סלב. ביי, דלה. ביי. כבר, הנה, על רב רב בקרס, מכל הלברדורים בעולם, דווקא זה היה צריך להישאר להם. עזב אותך, הוא חמוד, עשית בחירה טובה שחבר לך על הזמן. עשה לי טובה, עומרי, אני כל החיים שלי שחור, תן לפחות בכלב להרגיש את הלבן. בסדר, אז לא נשארו לבנים בחנות, אז מה? תראה איזה סטייל. איזה סטייל, מה סטייל? אחם על הקוסט והלברדור, פריסטל בסדרה, תראה איזה יופי, אחי. עומרי, תקשיב לי טוב למה שאני אומר לך, עם החולצות האלה רק הומואים וקוקסינלים יתחילו איתנו, הבנת? ברור, אנחנו מהחולצות של הגייז טורבו הכי גדולים בעולם. תקשיב טוב, זה לוק שצריך לבודד אותו, אתה מבין? אנחנו חייבים להתפצל. צודק, אחי, צודק, בוא, בוא נתפצל. עשית עבודה יפה מאוד היום, יפה מאוד. בוא, בוא, בוא. דפני! בנצ'ילה, מה קורה? זהו, מה קורה? אני רואה שהגורים הקטנים חזרו למין הערמומי בענק. למה, ראית פה עוד כמוני? אל תדע, כל העיר מפוצצת בתחמנים כמוך. קווה שלא נפלת בפח. עדיין לא, אבל איך תדע, עם המתיקות הזאת שאני אוכל אותך בפיתה, אתה שומע? אני אוכל אותך בפיתה. מה אני אגיד לך? אני מבינה את התאילנדים. בואי, דפי, תרגיעי. סתם, אני צוחקת. אף אחד לא יאכל אותך חוץ ממני. אף אחד על הדבר הזה, יואו. מה? לאן? סתם, לאסוף איזה מכנסיים שאיזה פינצ'ר צ'יוואו מעליות, כמעט הרס לי אותם. עצבנים הפינצ'רים צ'יוואות האלו? אתה לא מבין כמה. בואי, יכול להיות שיש לי פתרון מדהים בשבילך. איזה פתרון? הסקי סיבירי, זכר מדהים. מה אני אעשה איתו? קודם כל, כל הפינצ'רים צ'יוואות מעליות האלו מפחדים מהם רצח. חוץ מזה, מלא גברים שווים יתחילו איתך. תקשיבי, לגרושתי יש הסקי סיבירי מדהים, היא מחפשת דוגי סיטרי. קחי אותו לטיול, לבד, תראי מה יקרה לך. לא נראה לי. בואי, דפי, זה win-win situation, אני אומר לך, תשמרי על המכנסיים, גם הזוגיות אמרי לך לשמיים. איך אמרת שקוראים לו? בטובן. אתה יודע מה? אתה יכול להתאים. שלח לי את המספר. על האש. ביי. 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 אייה, בוא. תוך חמוד שאלה באיזה עבודה יפה עשית. אייה, בוא. Always look on the bright side of life. כן, כן. מה ניתה עם הטילדה? בוא נראה מה התשובה בסדרה. יואו! איזה איגואנה מדהימה! יואו, כמה זמן יש לך אותה?
וואלה, בפברואר יהיה 3 שנים כבר. וואו, הכי יפה שראיתי. כן. ממש אריסטוקרטית, תראה איך היא מסתכלת עליי, כאילו היא מכירה אותי כבר. כן, יש לה עיניים מוכרות כאלה, הרבה אומרים את זה. אתה מתכוון לממכרות כאלה, מהפנטת. איך קוראים לה? מטילדה. אחלה שם בחרת לה. כן, כן, זה שם ש... יש לה לוק מטילדאי חבל על הזמן. אתה יודע שהיא ממשפחת הטרנטולים. זה הזן הכי נדיר בעולם, יש אותם רק ביגר לפגוס ובמנצואלה. וואו, אני כולי אור ברווז. נעים מאוד, מיתר. נאור, את הדוג ווקרית, נכון? אני רואה אותך מסתובבת פה הרבה בשכונה. כן, עבודה מטונפת, אבל מישהי צריכה לעשות אותה. אל תזלזלי, את עושה אותה מאוד מאוד יפה. אני יכולה ללטף אותה? בטח, מה, אבל בעדינות, כי היא קצת רגישה. יואו. לא לקנא. אמא עם טרנטולה, לא עכשיו. יואו, אני יכולה להיות חצופה? תלוי ברמת החוצפה. יש לי אוסף של צילומים של איגואנות מכל העולם שצילמתי, ויש מצב שאנחנו קובעים לאיזה סשן? איזה סשן? אני פשוט לא יכולה לדחות סיפוקים כשאני רואה לטעות מהסוג הזה. אני חייבת להנציח אותה יחד עם תיאודור. מי זה תיאודור? האיגואנה שהבאתי מגלפגוס. הם ממש מאותו הזן. ועוד ממין זכר. נראה לי דווקא היא תזרום, היא אוהבת זיווגים. אז מה הטלפון מיתר? 050-755-394. סבבה, נדבר. מעולה, אני מחכה. ביי. ביי. ביי, מטילדה. להתראות. כך אומרי, זה המספר שלי ואני אשלח לך את הכתובת, המספר ואת הקומה. בכיף. אהבתי גם את החולצה. כן, נצח, מה? איך הולך, עומרי? חזק, חזק, אחי. על רב רב פאק. מה, איך אצלך? אף אחד לא מנטפת אותנו. נמצא לך שדרה יותר רחבה. זה לא קשור לרוחב של השדרה, עומרי. אמרתי לך כבר בחנות שלבן מושך אותם יותר. סליחה? כן. אני יכולה לשאול אותך משהו? ברור, מה, סוף כל סוף. טוב, עומרי, אני אחזור לך יותר מאוחר, ביי. מאיפה עסקת על הברדו שחור קטן? זה? כן. זה איזה שחחורת של איזה חבר בדיוק עם ליטה. זה הכי חמוד שראיתי בשנה האחרונה. חמוד, אה? כן. איך קוראים לו? לותר. לותר? על שם מרטין לותר קינג. אהבתי. אני יכולה רגע להרים את הלותר שלך? בטח, בטח. רק בעדינות, אה? כן, בטח. מי זה המרטין לותר קינג החמוד הזה? מי? איי, לאכול אותך עם אינג'רה. זה לותר שלי, מה אתה? אתה לא מבין כמה אני מהפסת בצבע כזה. כל העיר רק לבנים. לא ראיתי שחור אחד לרפואה. שחורים הכי חמודים. לבנים כבר מצינו אותם מזמן. זה מה שאני תמיד אמרתי לו, כל הלבנונים שיצאתי איתם. נכון. אפילו הוא מסכים איתך. מה, שנעשה איזה סיבוב? כן. כן? יאללה. בוא. מוצרט, מה קרה? לא, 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 לא מתאים לנו אסקי סיבירי במעלית. מוצרט, בוא הנה, בוא לפה. מי צריך את מוצרט? שיש את בטהובן. אין, אין. כזאת סתומה, תמיד מזלזלת בכל הרווקות האלה שמסתובבות עם כלבים, אבל אני חייבת להודות. זה עולם אחר. וואו, איזה חמוד, מאיפה הוא? מזה שטיווח לכם את הגורים שלכם, יא חתיכת חלאות אדם. מי, בנג'י? מסתבר שהגרושה שלו חיפשה דוגי סיטרית לאחד הכלבים. והבנתי שהצ'יוואוו המעליות מפחדים מהם. אז אמרתי שיהיה. נאורי, אתה לא מבין לך צ'יוואוו ברח. באמת? עליתי במעלית כמו מלכה, עם הבטהובן הכי שקט בארץ. בדוק אני קונה לי אחד. כן, אבל את כל החיים שלך דף היית הכי אנטי כלבים, אז מה קרה עכשיו? לא יודעת, פתאום הלכתי איתו ברחוב. זה הרגיש לי מה זה טבעי. ותכלס גם מלא בחורים, כלבים גדולים ושווים כאלה ניגשו אליי. גברים איכותיים, לא כמוכם. פחדנים שמנצלים יצורים חסרי ישע. אבל סליחה, רגע, מה זה המתיקות הזאת? מה זה הדבר הזה? שלום לכם מתוקים שלי. ויש פה גם שחור, אני מתעלפת. זה שלך? כן. יפה לך. מה אני אגיד לכם? אני מבינה את אלה שנפלות פזה, זה פשוט מוריד לנו את המנגנוני הגנה. לפעמים עדיף ככה, למה מרוב מנגנונים כבר לא רואים את הבחורה. איזה חיוך מאוזן לאוזן, נצח. את מי דאגת? אישהי שרואה מישהו ובא לה עליו ואומרת לו את זה ישר בפרצוף. אפילו העלתה תמונה שלנו לאינסטגרם, תראי. וואו. אה? אה?
יפה. מתאימה לכם. ומה, נאורי, איפה הכלב שלך? אני לא צריך כלבים, דפי. מאמי, אני מזכירה לך שכל הטריגר לכולם היה הדוג בוקרית שחיפשת בשדרה. כן, לשמחתי, היא קצת יותר מתוחכמת מההולכים על ארבע שלנו פה. יו! מה זה? איגואנה. איזה יפה, מאיפה? מדלל. מדלל? משפחת הלטאות, מה את מתפלה? טוב, חברים, אני צריך לזוז לדייט. יש לי דוג ווקרית שמחכה. הולכים לדוג ווקרית. מאמי, מה? מה קרה? תגידי שלום. ביי, תנינים. ביי, איגואנה. מה זה באמת הקטע של התנינים עם הלקוסט? היי! מה קורה? איזה אורחים. תיכנסו. וואו, איזו דירה, וואו. כן, האמת שהדוג ווקינג זה רק הובי, זואולוגיה זה האהבה הגדולה. כן, אני רואה, אני רואה, וואו. איזה מבחר, מה, מי זה? ג'ייסון. ג'ייסון, נאור, נאור ג'ייסון. מי זה ג'ייסון? הכוח שלי, מהמם, לא? כן, כוח. אני חולה על כוח. החיה הכי סקסית בעולם. כן. תיאודור, תראה איזה מיס ונצואלה הבאתי לך. איזה פצצת על. כן, הם... תראה איך הוא מסתכל עליה. אין, יש חיבור. הופה, אהבתי. אהבת מה? גם שחור וגם דייקן. יכולתי לאחר לג'קי בראון. תתבלה, אבל היו לו מיד. סינצ'ר, המתוק ידו! טוב, חייבים לעלות תמונה עם בוקר איתנו על רקע נרות. אה, בטח, בטח. בוא, בוא תיכנס, תרגיש בבית. איזה בית, אה? בוא נע, מלא נרות, כמו קברי צדיקים. בוא, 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 אחי, בוא. מה זה, מה קרה לז'אן ז'ורס? פעם היה פה חזק. סליחה? ראית אולי פה שני כלבים? לא, למה את שואלת? הפינצ'ים הטיבטים שלי כל הזמן בורחים לי, והפעם אני מה זה מודאגת, כי אני לא שומעת אותם. איך קוראים להם? דוגי וסטן. דוגי, סטן! דוגי, סטן! אתה יכול בבקשה לעזור לחפש אותם? בשמחה. דוגי, סטן! דוגי, סטן! דוגי, סטן! דוגי, סטן! אף אחד לא יאמין לי. דוגי! סטייל! דוגי! סטייל! הנה, איזה חמודים. תראי, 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 תראי. יו! יו, יו! מושלם. וואו, תראי. כאילו meant to be. שנשם? כן. בוא, בוא, איזה סיבוב עשינו, אה? עייפת קצת? או חיים. יו, איזה קטע. איזה קטע. איזה רסקי יפה יש לך. וואו, איזה מדהים. תודה. כן, פשוט יש לי בול אחד כזה בבית. וואלה. כן, כן, רק מנקבה. בואי אני אראה לך. הופה. יו, איזה יפה. נכון. משהו, בת כמה היא? היא עוד מעט חוגגת ארבע. כן. כמה שלך? שלוש וחצי. שלוש, וואו. נעים מאוד, אני עוז. היי, דפי. דפי, האמת שבאתם לי משמיים. באמת? כן, קליאופטרה שלי בדיוק מתחילה את תקופת היחום שלה. קליאופטרה? האסקית שלי. ואם לא סירסת אותו, נראה לי שזה יכול להיות תזמון מושלם. אני לא מאלה שמסרסות, אתה יודע. לא אוהבת לחתוך את מה שלו עם חנן. את יודעת מה? חכו פה רגע, אני הולך להביא אותה? אין בעיה, קח את הזמן. אתם כאן? כן. אוקיי, דקה אני מגיע. ביי. לא יאומן כמה שזה קל. אהבה בתל אביב.
כך הרבה התחילו איתך בגלל הלותר שלך, אה? כן, אבל אף אחד לא עושה לי את זה כמו שאת עושה, אז תהיה רגועה. שראה את זה, הממזר, את יודע לך מלאישה. וואלה. וואלה, וואלה. תראה איך אני מסמיקה. למה, הסמקת? לא שמתי לב. כן, אצלנו יותר קשה לקלוט את זה. דרך אגב, אתה יודע שעשו מחקרים שלמים על זה. איזה מחקרים? על המשיכה של נשים לגברים שיש להם איזה דוגי קטן. ומה גילו המחקרים עם הדוגי הקטן? שזה הרבה יותר עמוק ממה שזה נראה. מה זאת אומרת? בתת מודע שלנו, אנחנו כנראה מחפשות בכם כל מה שאנחנו מוצאות רק בכלבים. מה אתם מוצאות בהם? שלושה דברים מרכזיים. שהם? נאמנות, צייתנות ויכולת בלתי בוסקת לחזור כל פעם על ארבע. תראה, הוא הפשיר אותה לגמרי. הפשיר אותה למה? להזדווגות. קטע עם איגואנות. איזה קטע? האישה היא הדומיננטית. אין דבר שיותר מדליק אותי מלעשות את זה במקביל עם האיגואנות. וואלה. תחשוב על זה. זה יכול להיות מדהים לעשות את זה יחד איתן. כן. מי הכי חפיף? מי מתוק? מי מביא מזל לאימא? אין דברים כמוך. אימא, הנה בית הבית. יואו, נכון. איזה הפתעה, דאפילה. היי. אתם זוכרים את דאפי מהחברים של אבא? כן. היא עכשיו הדוקסיטרית שלנו. יופי, נראה לי חסכנו לך את כל ההחזרה. איזה החזרה? של הכלב, מה איזה החזרה? לא, למה? תלכו, תלכו, אני בכיף אחזיר אותו יותר מאוחר. אין שום צורך, היינו פה ממש לא רחוק. ניקח אותו כבר ממך, אבל על הטרחה. ריקי, אחי בשמחה, מה זה? אני אקח אותו, נעשה פה סיבוב. בכיף. הם לא ייתנו לי, חבל לך על הזמן שלך. מחר באותה שעה? בוא. כן? בוא. בוא, נלך הביתה. ריקי, אולי בכל זאת הוא נורא נקשר. סורי, בייב. בואי, מוכנה? אני הולך להכיר לך מישהו. אה? מי יפה? נו, מה את אומרת? מדהימה. נכון, נכון. מדהימה. אני אומר לכם, יהיו זיווג מדהים. כן. אה? איפה? איפה מי? אסקי שלך. אס... איפה הוא? הוא נעלם לי. הוא נעלם לי, הוא נעלם לי. איפה הוא? בטהובן! בטהובן! בואי נמצא את בטהובן. בטהובן! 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 איפה בטהובן? בטהובן! בטהובן! אוקיי, הבנתי את הקטע שלך, ג'ני. ניצחת! מה אתה עושה פה, מסלה? עוד לא עבר אפילו שבוע, את כבר מנסה להתנקם בי? עם מי? עם המכוער הזה חצי שחור, חצי לבן? הלו, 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 מי אתה חושב שאתה? אני הרוס שלה. הרוס שלך? אני רוצה להזכיר לך שאתה זה שביטל את החתונה. אמרתי שאני רוצה שנדחה את החתונה, כי פוטרתי מעבודה. את במקום לתמוך בי, עושה לי ברוגז ומעלה תמונות עם הקוף הזה לאינסטגרם. בטח שאני אעלה, אחרי שאתה גם לקחת לי את הכלב שקנית לי לוולנטיינס דיי? קניתי לנו, לא לך. תתביישי לך, ככה את מתעסקת עם גברים, עם לברדור לא מוכר. אתה אידיוט, לא היה שום דבר. ג'ני, בתעמוד שלו. אני איפה תקיים, מסלה? אפשר לקבל תרגום? חיילה לא. הלו, הלו, ג'ני, מה הולך פה? סורי, מרטין לותר קינג. אני עוזרת אליו. בוא, בוא, לותר, בוא נלך, בוא. זה סתם גזענים. שמול קעקע, המני המתשו, המני המתשו. איפה עושה? אמות? אה. אמות? דוגי, סטיין! דוגי, סטיין!
אז מי אתה? מישהו שתפס פה גנב. זה כלב שלנו. פוסני מטפל ברקוד. תוריד את החולצה. מה אתה רוצה מחולצה? עכשיו חולצה. א' ב' בקניית חיות זה קודם כל לבקש תעודות. מה אני אגיד לך, דלל? מאיפה אתה צריך לדעת? למה אתה בלי חולצה? חולים המותגים הרוסים האלה. לקחו לי גם את הכלא וגם את הלקוס. אה. אה, מה זה, איפה עסקי? עזוב, תביא, תביא לבירה, דלל. מה קרה, יא שטלנה? לא, אתה. מה קרה? תודה רבה. עד שמצאתי מאץ' מושלם עם כלבה מיוחמת, כולו לא אותו זן, דווקא אז הגרושה שלו מופיעה לי משום מקום ומעלימה לי אותו חי. הגרושה של מי? של בנג'י, של מי? שעה. שעה? העמדתי פנים שאני מחפשת את הכלב. היפיפי מאסקית, חותך לי כמו כלבה. למה הוא חותך לך? אמרת שאם הכלב לא מגיע לבד לכלבה מיוחמת, אז כנראה שהוא לא מתאים לארבע. מה קורה? מה זה הגן חיות הזה? בן זונה אם אני תומך באתיופים בהפגנה הבאה. מה קורה אחי? סתם בחל עם בחור שחור וכלב לבן. תגיד תודה לכל הפחות על הקוסט עליך, לא לקחו לך אותו הרוסי. איפה האיגואנה? האיגואנה עשתה לכולכם בית ספר, תראה מטילדה הנפלאה שלי. גם הרביעה את הדוגי סיסטר וגם מצא מטילדה חתן. מה קורה, ימלך? איפה המלכה? המלכה נשארת אצלי כפרה ולהרבה זמן. מי הולכת להיות אימא למטילדות הקטנים? ארגנתי לו נכדים. כל ביצה, ביצה זהב. הופה, תראו איזה הרכב יש לנו כאן, אה, דלל? מה זה, איפה הלקוסט? לא יודע, תגיד לי אתה. מה להגיד? איפה החולצה שלך, חתיכת חלאה שמספרת סיפורי? עומרי, יום חמישי, אבן גבירול זה רק טישרט וי שחורה. איזה טישרט וי שחורה? למה יש לנו פוסי סיסטר חדשה? פוסי סיסטר? חתולה, מיה. הכנת לי אותו, דלל. בטח. בבקשה. מה זה? חמוס. חמוס? יכול שהבחורה יותר יפה, החיה צריכה להיות יותר משוגעת. עולה על היום הזה! איזה יום? חמישי! גד היום! נזהר עם האופניים, ואנחנו צועדים אל עבר השקיעה. יאללה, איגואנה, טייק. איך היא נראית ככה? אל תפחד, היא רק תתפוס אותך. ההצגות שלך, איך אתה רוצה, איגואנה? אוי! סלטה לי את האימא של הכתף, אחי. $5,000. $5,000 על לטאה? על לטאה כזאת, זה זן נדיר, זה בקושי יש 100 בכל העולם. מי משלם $5,000 על דיוזאו, אז אתה יודע... וואלה, יאוואר, איפה ראית פעם איגואנה שתאהב אותך ככה? תמשיך, תמשיך, זה מצוין, זה מצוין. רגע, מה? רק שהיא לא תצליף בך מכה. תן לי בקטן, אל תבוא עד לפה. וואלה. מה אתה מפחד, יאוואר? היא לא תעשה לך שום דבר. בוא'נה, תראו אותה, יש לה ציפורניים אחוז שיני, מה זה? יופה, יופה! תעמיד אותה ישר. קח אותה ממני. שלא תלך עליי, שלא תלך. תירגע, היא תלך, זה בסדר. כן, ככה, ככה. תעלי קצת ככה. כן, עכשיו תתיישר רגע. היא בסדר ככה או יותר גבוה? זה טוב, זה טוב. יאללה, בוא נעשה. אה? אל תפחד, היא לא עושה שום דבר. מקסימום פצצה עם הזנב. סבבה. ממה אני מתפרנס, באמא שלי? Always look on the bright side of life. היי, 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 היי.
אוי, איזה איגואנה מהממת. נכון? כן, בוא נגיד שהדוג ווקינג זה הובי, והאהבה הגדולה זה זואולוגיה. כן, רואים. וואו, איזה מבחר יש פה, כאילו, בוא תיקח אותה באימא שלך. מה קורה, יא מלך? לא עכשיו, לא עכשיו, לא, אבא רוצה לנוח. אה, דלל, מה קורה? איפה לקוסה? לא יודע, תגיד לי אתה. מה להגיד? איפה החולצה שלך, חתיכת חלש, מספרת סיפורים. לא קח אותה באמא שלך, בוא קח אותה. איך היא דופקת עיניים נהנית על נאור. יש לי עוד צוות עיניים נהנית על נאור.